התערוכה זה בעצם להציג את מפעל המצלמות של חיים דואל לוסקי. מדובר במצלמות שנבנו משנות ה-70 ועד היום, ושבעצם מפרקות את כל ההיגיון של המצלמה, מכל אחד מההיבטים שלו, ההיבטים החומריים, ההיבטים הקונספטואליים, ההיבטים הפוליטיים. מאז המצאת הצילום אנחנו חיים בתנאים חשוכים, קולוניאליזם, אימפריאליזם ולאחר מכן מדינת לאום. השאלה של התערוכה היא איך ניתן לחשוב על החזותי, איך ניתן לחשוב על הצילום ככלי לפיתוח של מחשבה אזרחית. כל מצלמה בעצם מציגה היבט אחר של מחשבה על צילום בתנאים חשוכים. המצלמות פותחות הרבה מאוד שאלות פילוסופיות, שאלות מופשטות, שאלות פורמליסטיות, אבל מה שהן עושות בצורה המאתגרת ביותר זה לאפשר לנו לחשוב מחדש את האופן שבו התמסרנו לצילום. אפשר לעשות את זה דרך קריאה בתצלומים רגילים, סטנדרטיים, שנעשים במצלמות רגילות, אבל אפשר לעשות את זה בעקבות חיים דואל לוסקי, דרך פירוק של ההיגיון הצילומי מהמכשיר עצמו שבו מיוצרים התצלומים. מה שקורה למשל עם מצלמת צפון דרום מזרח מערב זה שחיים בונה מצלמה שמאפשרת להפגיש כמה נקודות מבט על פריים אחד, והוא משתמש בה במקום מאוד מסוים, כמו למשל מה שנקרא קו התפר בירושלים, כלומר סביב אותו אקט של אלימות, של חצייה, של מרקם חיים. מצלמה אחרת, כמו מצלמת הפיטה למשל, מצלמת הפיטה הוא הפעיל אותה במתקן המכונה על ידי הצבא ומדינת ישראל, מתקן גב אל גב, שבו בעצם מנהלים את כמויות המזון שפלסטינים מקבלים, אבל לא פחות מכך, מנהלים את האופן שבו ישראלים חושבים שהם יכולים לשלוט בתנאי הקיום של הפלסטינים. התערוכה כוללת כ-15 מצלמות, וכל מצלמה מוצגת יחד עם התצלומים שהיא יודעת לעשות, עם ההקשר ההיסטורי, קונספטואלי, טכני של המצלמה, וביחד כל יחידה כזו יוצרת אזור שלם של שאלות. מה שניסינו לעשות במוזיאון, במובי, זה לעבוד עם החלל. חיים בנה מצלמה מיוחדת שמהדהדת, משחזרת את המבנה של החלל, והיא מאפשרת לו לקחת צעד אחד קדימה את שאלת הצילום האופקי לכיוון של קולנוע אופקי. כל המצלמות מוצגות במעין מבט פנורמי בקומה השנייה של המוזיאון, ובחלל הקדמי, הפותח, במבואה של המוזיאון, מוצגת מצלמת המוזיאון, שבעצם מביאה אותנו לתוך מחשבה על הארכיטקטורה, על הקירות, על הדפנות, על הזוויות, על החדירה של האור, לא רק בהקשר של המצלמה הספציפית, אלא בהקשר של חלל הצוגה. לחשוב את חלל הצוגה בזיקה לשאלה הצילום מהו.